פרק ב' ויהי אחרי כן, וישאל דוד באדוני לאמור, האעלה באחת ערי יהודה? ויאמר אדוני אליו, עלה. ויאמר דוד, אנה אעלה? ויאמר חברונה. ויעל שם דוד וגם שתי נשיו, אחינועם היזרעאלית, ואביגיל אשת נבל הכרמלי. ואנשיו אשר עמו, העלה דוד איש וביתו, וישבו בערי חברון. ויבואו אנשי יהודה וימשחו שם את דוד למלך על בית יהודה, ויגידו לדוד לאמור, אנשי יבש גלעד אשר קברו את שאול. וישלח דוד מלאכים אל אנשי יבש גלעד, ויאמר עליהם, ברוכים אתם לאדוני, אשר עשיתם החסד הזה עם אדוניכם, עם שאול, ותקברו אותו. ועתה, יעש אדוני עמכם חסד ואמת, וגם אנוכי אעשה איתכם הטובה הזאת, אשר עשיתם הדבר הזה. ועתה, תחזקנה ידיכם, ויהיו לבני חיל, כי מת אדוניכם שאול, וגם אותי משחו בית יהודה למלך עליהם. ואבנר בן נר שר צבא אשר לשאול, לקח את איש בושת בן שאול, ויעבירהו מחניים. וימליכהו אל הגלעד ואל האשורי, ואל יזרעאל, ועל אפרים, ועל בנימין, ועל ישראל כולו. בן 40 שנה איש בושת בן שאול במולכו על ישראל, ושתיים שנים מלך, אך בית יהודה היו אחרי דוד. ויהי מספר הימים אשר היה דוד מלך בחברון על בית יהודה, 7 שנים ו6 חודשים. ויצא אבנר בן נר ועבדי איש בושת בן שאול ממחניים גבעונה, ויואב בן צרויה ועבדי דוד יצאו, ויפגשום על ברכת גבעון יחדיו, וישבו אלה על הברכה מזה, ואלה על הברכה מזה. ויאמר אבנר אל יואב, יקומו נא הנערים וישחקו לפנינו? ויאמר יואב, יקומו. ויקומו ויעברו במספר 12 לבנימין ולאיש בושת בן שאול ו12 מעבדי דוד. ויחזיקו איש בראש רעהו וחרבו בצד רעהו, ויפלו יחדיו, ויקרא למקום ההוא חלקת הצורים אשר בגבעון. ותהי המלחמה קשה עד מאוד ביום ההוא, וינגף אבנר ואנשי ישראל לפני עבדי דוד. ויהיו שם 3 בני צרויה, יואב ואבישי ועשאל. ועשאל קל ברגליו כאחד הצבעים אשר בשדה. וירדוף עשאל אחרי אבנר, ולא נטע ללכת על הימין ועל השמאל מאחרי אבנר. ויפן אבנר אחריו, ויאמר, האתה זה עשאל? ויאמר, אנוכי. ויאמר לו אבנר, נטה לך על ימינך או על שמאלך, ואחוז לך אחד מהנערים, וקח לך את חליצתו. ולא אבא עשאל לסור מאחריו. ויוסף עוד אבנר לאמור אל עשאל, סור לך מאחרי, למה אקקה ארצה? ואיך אשא פני אל יואב אחיך? וימאן לסור, ויכהו אבנר באחרי החנית אל החומש, ותצא החנית מאחריו, ויפול שם
וימות תחתיו, ויהי כל הבא אל המקום אשר נפל שם עשאל, וימות ויעמודו. וירדפו יואב ואבישי אחרי אבנר, והשמש באה, והם באו עד גבעת אמה, אשר על פני גיח, דרך מדבר גבעון. ויתקבצו בני בנימין אחרי אבנר, ויהיו לאגודה אחת, ויעמדו על ראש גבעה אחת. ויקרא אבנר אל יואב, ויאמר, הלנצח תאכל חרב? הלא ידעת כי מרה תהיה באחרונה, ועד מתי לא תאמר לעם לשוב מאחרי אחיהם? ויאמר יואב, חי האלוהים, כאילו דיברת, כי אז מהבוקר נעלה העם איש מאחרי אחיו. ויתקע יואב בשופר, ויעמדו כל העם, ולא ירדפו עוד אחרי ישראל, ולא יאספו עוד להילחם. ואבנר ואנשיו הלכו בערבה כל הלילה ההוא, ויעברו את הירדן, וילכו כל הביטרון, ויבואו מחניים. ויואב שב מאחרי אבנר, ויקבוץ את כל העם, ויפקדו מעבדי דוד 19 איש ועשאל. ועבדי דוד היכו מבנימין, ובאנשי אבנר 360 איש מתו. ויישאו את עשאל ויקברוהו בקבר אביו, אשר בית לחם, וילכו כל הלילה יואב ואנשיו, ויאור להם בחברון.